לא יכול לישון עד שלקלקל את הדבר. זה קנאי סוג אחד. עכשיו יש קנאי סוג שני, שהוא לא מקנא עד כדי כך לעשות רע, סוף סוף יש לו יראת השם, אבל כשהוא רואה שחברו טוב לו, מרגיש לא כל כך טוב. הוא מתגבר על יצאו ולא עושה שום נזק, שום דבר, אבל סוף סוף מרגיש רע. זה גם כן נידה, זה מה שהוא אומר. הקנאה מוציאה את האדם מן העולם. כל הזמן הוא לא יושן בלילה, לא אוכל טוב, כואב לו, למה? מה אכפת לך אדם? וצריך להוציא את המידות הרעות האלה מתוכנו, שזה מידת הקנאה, והדבר השני, התאווה. הכל מגיע לו. למה לשני יש דבר כזה ולא אין? מגיע לו. למה שני יש לו את המרוויח ככה והוא לא מרוויח ככה? מגיע לו. זה מידה רעה מאוד שבאדם. צריך להיות ביטחון באלוקים, שמה? שהאדם מגיע לו והקדוש ברוך הוא רוצה לתת לו, הוא יקבל. ואם הקדוש ברוך הוא לא רוצה, כל מה שתעשה זה הבל וריק. הכל ירד לטמיון. תכניסו את זה תמיד בראש, שאנחנו סך הכל יצירי כפיו של הקדוש ברוך הוא. והוא מנחיל לנו, והוא קובע לנו את הדבר. כמובן, יש הלכה, צריך לעשות השתדלות. צריך לאדם לעשות השתדלות. אבל התוצאה תהיה ביד הקדוש ברוך הוא. לכן, להוציא את המידה הרעה הזאת של הקנאה. אם השני טוב לו, וגם עוד מידה טובה תלמדו, לא להבליט אם יש לכם דבר טוב. לא צריכים להרגיש את החברים. הוא, אתה יודע, אני הכי חרוץ בכיתה. הוא, אתה יודע, קיבלתי ציון 100. לא, תשתוק, קיבלת את זה, תשמח. לא צריך להוציא את העיניים לשניים. יש כאלה שיש להם הנאה, לדגדג את השני, להרגיז אותו, לצלוט אותו. הפרסים אומרים, שיח מכולם, יאללה, תצלה אותו עליי, לבשל אותו. זה מידה רעה מאוד. מידה רעה מאוד. לא, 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 להגיד, אם קיבלת דבר טוב, לא לקנות וגם לא להבליט את הטובה של חברך. אני פעם הסברתי לכם מה זה עין הרע. וכי הקדוש ברוך הוא חס ושלום מהו תינוק. אם אדם אומרים לו, או, פלוני, בחור יפה, הוא כבר יהיה חולה, כבר הוא יהיה לו תאונה, מה זה עין הרע? סתם עין הרע לא. עין הרע, אתם רואים את זה מהתורה, ולא יהיה נגב בבני ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא, תתנו צדקה ונספור אתכם. לא נספור אתכם 1, 2, 3, 4. זה יש עין הרע. נספור אתכם על ידי שכל אחד ישים צדקה. אנחנו רוצים לדעת כמה תלמידים אנחנו. כל אחד ישים סנט בקופה, נחלק את זה לצדקה. או 10 סנט, או דולר. אנחנו סופרים עכשיו את הדולרים. או, יש 15 דולרים, יש 10 דולרים. אז כמה תלמידים יש? מה ההבדל? אני אגיד לכם מה ההבדל. עין הרע לא שולט במצווה. כשאנחנו נותנים מחצית השקל, וכך אנחנו נספור אתכם, זה מצווה. מה היו עושים עם מחצית השקל? קונים קורבנות, בונים בית המקדש. אז ממילא, אתם ידועים על ידי מצווה. אותו דבר, אם האדם הוא עשיר, הוא נותן צדקה, והוא לא מרגיז את החברים שלו, ולא פוגע באף אחד, ולא מתגאה על אף אחד. למה שיהיה לו עין הרע? לא יהיה לו עין טובה. תמיד הוא מפריש, עוזר, מסייע, נותן צדקה. אבל אם האדם הזה הוא עשיר, ואני ואתם אפס, ואני ואתם כלום, אז הקדוש פותחים את ספרו. בוא נראה באמת, האדם הזה, הוא כזה מגיע לו כל כך טוב, אז חס ושלום, מתהפך הכל לרעה. זה נקרא עין הרע. עין הרע לא בסתם. עין הרע זה בא כשיש לו סיבה. סיבה בעיקר שאדם בעל גאווה. לכן הקנאה והתאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. לא להיות שאדם שואף לדברים האלה. אחד בעל הרבי מקוסק, סיפור יפה, אומר לו, רבי, כתוב במשנה, כל הבורח מן הכבוד, הכבוד עודף אחריו. אומר לו, אני כל החיים הייתי בורח מהכבוד. ואף פעם אין לי כבוד, אני כבר בן 80. לא מכבדים אותי, אני בא לבית הכנסת כמו חתולון. יושב, אף אחד לא בקושי אומרים לי שלום, אף אחד לא מכבד אותי, לא אומר לי שום דבר של כבוד. אז איפה כתוב במשנה שאם האדם בורח מן הכבוד, הכבוד בורח, עודף אחריו, איפה הכבוד? אז אומר לו הרבי מקוץ, אתה יודע, אתה כל פעם שהיית בורח מן הכבוד, היית מציץ. הוא בא אחריך או לא, אז הוא ברח. כל החיים היית עושה הצצה, הופך את הראש שלך. הבנתי, אבל אדם שהוא באמת אין לו תאווה לכבוד, הוא חיים שלו יותר רגועים. יש ראיות גדולות
שאדם חי חיים רגועים, תמיד שמח, גם זוכה לאריכות ימים. אני אספר לכם על רבי אחד, היה חכם יצחק כדורי. אתם לא זוכרים אותו. אני הייתי מכיר אותו. מה היה שמו? חכם יצחק. כל הזמן היה צוחק. הוא חי 117 שנים. יש אומרים, לא 117, 107, אבל הרבה אומרים 117. תמיד היה צוחק. למה? שמח בחלקו. כל הזמן היית מדבר איתו, היה מחייך. אף פעם לא היה כועס. כמה הגיע? 117. גם אתם תלמדו להוציא את המידות הרעות של קנאת, אהבה וכבוד. לא רק אתם, אני גם צריך ללמוד את זה. כשנוציא את זה מכולנו, מתוכנו, מובטח לנו אריכות ימים. הקנאה והתאווה מוציאים את האדם מן העולם, ואם אתה תצא נגד זה, מארחים מחייו ושנותיו של האדם. למען צדקו, מקדים תורה ויחדים, ידע ותשוי רבה. אמן. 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 אמן.